עד עכשיו ראינו איך כוחות גורמים לתנועה של גוף. עכשיו נדבר על תנועה שהיא תנועה מיוחדת, תנועה מעגלית, וננסה להבין מה הקשר בין כוחות לבין תנועה מעגלית. מיד נראה שתנועה מעגלית מחייבת כוח, וננסה להבין מה הקשר בין הכוחות שפועלים על הגוף לבין התוצאה שהיא התנועה המעגלית. על מנת לתאר תנועה מעגלית, אנחנו נזקקים לשני גדלים. תטא, שמציין את הזווית שבה נמצא הגוף, באופן כללי תטא יכול להיות תלוי בזמן, ו-R, שזה הרדיוס של התנועה המעגלית שהוא גודל קבוע. כאשר אנחנו מדברים על תנועה מעגלית ברדיוס קבוע, R לא משתנה. קצב השינוי של הזווית, קראנו לו מהירות זוויתית, אומגה, גם הוא באופן כללי תלוי בזמן, והוא שווה ל-d תטא ל-dt. את קצב השינוי של המהירות קראנו תאוצה זוויתית. מסמנים אותה באות אלפא, והיא שווה ל-d אומגה ל-dt. כמובן, כל אחד מהם תלוי בזמן, וזה שווה ל-d בריבוע תטא ל-dt בריבוע. אלו הם הגדלים הזוויתיים. נוכל לציין מהירות, את המהירות אנחנו נסמן באות V, והמהירות כמו שראינו היא משיקה בכל רגע ורגע למסלול. כלומר, כאשר יש לנו תנועה מעגלית, הכיוון של המהירות תמיד משיק למסלול. הגודל של המהירות שווה לאומגה, המהירות הזוויתית כפול הרדיוס. אם אנחנו מדברים על תנועה מעגלית שהיא תנועה מעגלית במהירות קבועה, אומגה הוא גודל קבוע. אם אנחנו מדברים על תנועה מעגלית במהירות לא קבועה, אומגה יהיה תלוי בזמן. כמובן שאם אומגה הוא גודל קבוע, אז אין לנו תאוצה שהיא תאוצה זוויתית. בתנועה מעגלית יש לנו אפשרות לקבל שתי סוגי תאוצות. תאוצה אחת שתמיד מתרחשת, וזו תאוצה בכיוון מרכז המעגל. התאוצה הזו מתקבלת גם כאשר המהירות שלנו היא מהירות קבועה, כלומר גם כאשר אומגה לא תלוי בזמן. למה מקבלים תאוצה? נזכיר, הכיוון של המהירות משתנה בכל רגע ורגע, מהירות היא וקטור, כך שאם הכיוון משתנה, חייבת להיות תאוצה שגורמת לשינוי בכיוון. התאוצה בכיוון מרכז המעגל, אנחנו מסמנים אותה באות AR, והגודל שלה מצאנו בעבר הוא אומגה בריבוע כפול הרדיוס. בנוסף, יש תאוצה שהיא תאוצה שלא תמיד תתקיים. תתקיים רק במקרה שיש לנו תנועה מעגלית במהירות לא קבועה. כלומר, במצב שבו אנחנו לא רוצים לשנות רק את הכיוון של המהירות, אלא רוצים גם לשנות את הגודל של המהירות, וזו תאוצה משיקית. התאוצה המשיקית סימנו באות AT, והיא שווה לאלפא כפול הרדיוס. חוק שני של ניוטון אומר לנו שכאשר יש תאוצה, סכום הכוחות שפועלים על הגוף שונה מאפס. זה אומר שבתנועה מעגלית תמיד יהיה לנו סכום כוחות שונה מאפס בכיוון מרכז המעגל, היות ובתנועה מעגלית תמיד יש תאוצה בכיוון מרכז המעגל. אז סכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל שווה ל-M כפול התאוצה בכיוון מרכז המעגל, שווה פשוט ל-M אומגה בריבוע כפול R, ואם אנחנו יודעים את היחס בין V לבין אומגה, אנחנו יכולים גם לכתוב שהדבר הזה שווה ל-M V בריבוע חלקי הרדיוס, וסכום הכוחות בכיוון המשיקי שווה ל-M כפול התאוצה המשיקית, שווה ל-M כפול אלפא R. סכום הכוחות בכיוון הרדיאלי, שהוא שווה למספר גדול מאפס, שווה ל-M אומגה בריבוע כפול R, תמיד יתקיים. גם במצב שבו יש לנו תנועה מעגלית שהיא תנועה מעגלית במהירות קבועה.
במצב הזה V הוא גודל קבוע, אומגה גודל קבוע, וסכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל הוא סכום קבוע. לעומת זאת, התאוצה המשיקית, כמו שאמרנו, לא תמיד מתרחשת, ולכן סכום הכוחות בכיוון המשיקי, בהרבה מאוד מקרים יהיה שווה לאפס. באיזה מצב? במצב שהגוף שלנו מסתובב בקצב קבוע. היות ותנועה מעגלית במהירות קבועה היא מאוד שימושית, נזכיר שתי תוצאות חשובות מתנועה מעגלית במהירות קבועה. במצב כזה אנחנו יכולים לדבר על זמן מחזור. זמן מחזור, כמו שראינו, שווה לשתי פאי חלקי אומגה, כלומר שתי פאי חלקי המהירות הזוויתית, שווה גם לשתי פאי R חלקי V, ותדירות שווה לאחד חלקי זמן המחזור. אם כך נסכם, כאשר יש לנו תנועה מעגלית, גם אם זו תנועה מעגלית במהירות קבועה, סכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל שונה מאפס. למה שווה סכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל? ל-m אומגה בריבוע r או mv בריבוע חלקי r.